יצאת מהמיטה, עייף ומלוכלך, תתקלח ויהיה לך יותר קל. תשתה אספרסו ותתעורר, תיכנס לבוט, תקנה את הבוט, טבעת על פס, תשיג את הסכין, תגיע ל-60, תפתח סטארדופ, ואחרי חצות תמשיך לשחק. אז אגדי אתה חופץ, כי אני כבר קופץ. אז אגדי אתה חופץ, כי אני כבר קופץ. אם אתה חושק את האגדי, אז תחשוק אותו, ותשחק גם אחרי חצות, ואם אתה משחק יצא אגדי או אולטרה, אז אגדי אתה חושק, כי אני כבר קופץ. אז אגדי אתה חושק, כי אני כבר קופץ. היום דמיין יוצא, תשיג אותו מהר, אם אתה חושק את האגדי הזה, אז תחשוק אותו. אם יצאת מהמיטה, עייף ומלוכלך, תתקלח ויהיה לך יותר